העניין פה הוא לא 10 שעות. זה לא הדבר המרכזי. הדבר המרכזי זה ה-50%. הדבר המרכזי שזה פוגע ברוב האנשים שעובדים כיום. אנחנו מסכימים להצעה הזאת. בואו, רבותיי, בואו לא נכנס. מיעוט של המרכז. אין להם יותר עבודה, או הם 50% כי הם עושים דבר אחר. זה המצב היום, אנחנו לא יודעים. לא, המצב היום מהו? 50% הוא תוצאה של מה? ה-50% הוא תוצאה... שהם בחרו להיות ב-50%? בחלק מהמקרים, בחלק מהמקרים. או שאין להם עבודה. אני רוצה להסביר, היום אין היקף משרה באוניברסיטה, למנחים. למה את לא עונה להרחבה? ולכן, העניין של ה-50% הוא משהו מאוד שרירותי. הוא לא קיים היום. והוא כרגע שרירותי לחלוטין. על פי הסכם הסגל הזוטר, אין שום מבחנה. האדם יכול לעבוד כעמית הוראה גם ב-20% וגם ב-70%. יש חצאי משרות במשק, זה דבר שרירותי לחלוטין. אפשר היה גם לקבוע 80%. שרון, ברשותך, אני רוצה לענות לך בצורה טיפה אחרת. האוניברסיטה הפתוחה היא מוסד מאוד מיוחד. יש לו מגוון מאוד מאוד גדול של קורסים. ובחלקם הרבה תלמידים, בחלקם פחות תלמידים. זאת אומרת, אם אני נניח או אתה רוצים מחר ללמד באוניברסיטה הפתוחה, ואנחנו רוצים ללמד לא 18 שעות, 25 שעות בשבוע, זה בכלל לא אופציה. האופציה הריאלית לרוב האנשים היא מספר מאוד מוגבל של שעות, כי זה מה שמתאים במקום שבו אתה נמצא, מספר האנשים שנמצאים. זה מוסד שבאופן אינטגרלי כמעט, הייתי אומר, חלק גדול מהעובדים שלו תמיד יהיו עובדים חלקיים. מוכנים להגדיל לאמיתי. גברת קיטרון, תמשיכי. מוכנים להגדיל לאמיתי. מה את... סליחה? דו, מה את... מה קרה? מה את יכולה לחבוד פה את האורות? חושבים לנו שאנחנו מגזימים. זה לקראת שעת כדור הארץ. זה לדיון הבא עם חברת חשמל. אני אמשיך. כיום ההצעה שקיימת לנו זה למעשה מסגרת קיבוצית שמראה את התנאים. כמובן שגם עבור מרכזי הוראה, תכף גל הרפז תגיב על הדברים. אנחנו לא יכולים לקבל את ההצעה הזו. מאחר ואנחנו דנים על ההצעה הזאת כבר כחודשיים, ואין שינוי בעמדת ההנהלה, זאת למרות שאנחנו הסכמנו לדון בעוד כמה דברים, וכדי שיהיה להם יותר קל להגיע להסכם, כמו בעניין המחויבות, למעשה באנו לקראת ההנהלה, כלומר למסע ומתן, כרגע אני שמעתי שקוראים חוזרים בהם מדרישותיהם. לא חזרנו בשום דרישה, להפך, הסכמנו לחשוב ולדון על הדברים. אני רוצה לומר שבחצי שנה הזו אנחנו נקטנו בפעולות ארגוניות מקומיות, היו שלוש שביתות קטנות במרכזי לימוד, היו צעדי מחאה כאות אזהרה, קיימנו עדיין מסע ומתן. ושוב, הדרישות שלנו בעיניי אלמנטריות. הגענו למצב שלא מוצא. הגענו למצב שלא מוצא, זה דובר עם ההנהלה, אנחנו בדיאלוג, לא הייתה לנו ברירה אלא לפתוח בשביתה, ללא הגבלת זמן. טוב, תודה. רק דקה, יש פה נציג של הוות"ת? כן... שמי תמיר, אני מייצג את הוות"ת, ואני רוצה לומר כמה דברים. קודם כל, ות"ת... תמיר מה? תמיר ברשד. קודם כל, ות"ת נמצאת במצב די עדין בעניין. מצד אחד, כמי שאחראית המערכת השכלה גבוהה במדינת ישראל, היא חושבת שהמערכת לא צריכה להיפגע, ובוודאי שהסטודנטים לא צריכים להיפגע, וגם אני קורא עכשיו, אני חושב שזה אפשרי, מתוך שיחות עם שני הצדדים, אפשרי לדעתי להפסיק עכשיו את השביתה, להיכנס למסע ומתן אינטנסיבי. אני רואה אצל שני הצדדים כיוונים שהבעיות שבהם הן לא קשורות כל כך לתוכן, אלא יותר למסגרת, ותכף אני אעביר למה אני מדבר. מבחינת ות"ת, היא לא יכולה והיא לא מתכוונת להיכנס לנעליים של הנהלת האוניברסיטה, שהיא המעסיק של העובדים ולא ות"ת. בכל אופן, ות"ת משתפת פעולה גם עם האוניברסיטה בתחום של בדיקה של המשמעויות שיכולות לצאת, לנבוע מהמסע ומתן בהיבט האקדמי וגם המנהלי ובעיקר התקציבי של המסע ומתן. והיא זאת שמנסה להגדיר את המסגרות שבהן ניתן לשחק את המשחק של המסע ומתן. בכל מקרה, ות"ת גם הציעה לאוניברסיטה סיוע בכל דבר וגם מוגדר, אני דבר. באופן אישי, סליחה. מה זה סיוע בכל דבר? אם... האוניברסיטה באה וביקשה. לא, רגע, כן, בבקשה. אני אפרט את השאלה. אם למשל הם ינהלו מסע ומתן על הנהלת האוניברסיטה עם נציגי העובדים, והם יגיעו למסקנה שהתקציב לעובדים, השכר שיצטרכו לתת להם בעקבות הסכמים כאלה ואחרים, יהיה יותר ממה שמשלמים עכשיו, אתם תסכימו? ברמה עקרונית כן, שאלה באיזה טווח, אני אומר ברמה עקרונית כן, אני חושב שגם זו התוצאה, אני חושב שזו גם התוצאה שאנחנו דוחפים אליה, יושב פה גם נציג אגף הממונה על השכר באוצר,
אנחנו גם אחרי זה שהתייעצות איתם, ונראה לנו שהכיוונים שאנחנו חושבים שהם הפתרונות הנכונים, הם יכולים להגיע לתוצאה. אנחנו כמובן, כמו בסגל האקדמיה הזוטר באוניברסיטאות, מתנגדים, נחרצות, להעסקה לא נאותה של חברי סגל, ובעינינו, ואני אומר את זה בצורה הכי ברורה, העסקה של 9 חודשים בשנה, העסקה ללא תנאים סוציאליים או תנאים סוציאליים פוגעניים, והעסקה שאין בה איזשהו צפי מינימלי, אנחנו לא ניתן לזה יד, ואנחנו חושבים שזה נכון לשנות את המצב הנוכחי. עזרת לנו מאוד, תודה רבה. סליחה? עזרת לנו מאוד, אני אומר. אני רוצה לומר עוד כמה דברים. כן. בשביל להקל על העניין, כי יש קשיים להביא לסיכום הזה. לדעתי יש כרגע 3 אלמנטים שמפריעים להתקדמות במסע ומתן. אלמנט הראשון, ציינה אותו שרון, זה העניין של 50%, והיא צודקת. בהסכמים של הסגל הזוטר באוניברסיטאות לא הייתה מגבלה להיקף ההוראה, אבל מצד שני צריך לזכור שהגמישות שנדרשת לאוניברסיטה הפתוחה היא הרבה יותר גדולה, ולכן הדרישה שלהם בעיקרון היא מוצדקת. האם זה צריך להיות של האוניברסיטה הפתוחה בעיקרון? גם הסגל מכיר בעיקרון הזה. גם הסגל מכיר.